תקופה האחרונה, השגרה של כולנו נקטעה לחלוטין, וגם אירועים של אנשים שהיו אמורים להתחתן, לחגוג ימי הולדת ועוד ועוד, ואנחנו לא רוצים להשאיר אף אחד ככה לבד בבית. נכון. ואנחנו רוצים להגיד שלום לאיש שלנו במסיבות, עד כמה שאפשר. מנהל השמחות שלנו. פז רובינזון, היי. לכל אירוע שרק תצטרכו, היי, בוקר טוב, חברים, בר מצווה בבית, ברית מילה. וזה קוגו מלו, שהוא קצת עונה לי האמת, שנינו קרחים. שיסי וואווה. הוא מכריח אותי להיות עם מסכה. טוב, חברים, היום אנחנו הולכים להפתיע ילדה מקסימה בשם עומר, בת ארבע, שגרה כאן ברמת גן. הולכים לעשות לה שמח. היא מאוד אוהבת את קוגומלו שנמצא כאן לצידי, וכמובן שבוטלה לה, כמו למרבית הילדים בארץ, היום הולדת עם החברים וכל ההפתעות והעוגות והכל. אז אנחנו הולכים לעשות לה שמח, וגם הבאנו עוגה. העוגה הזאת מתנת מיטל גרוס מגט קייק. יאללה, קוגומלו, בוא נעשה שמח לעומר. יאללה, פולו אס. אז היא גרה כאן ברמת גן, היא אמורה לחכות לנו עם כל המשפחה, והנה אנחנו יכולים לראות פה את המשפחה כאן בלובי. בואו אחריי. שלום ילדה מקסימה, שלום לעומר. עומר, היא מתרגשת. איזה יפה. טוב, קודם כל, מתי הייתה להם הולדת, לעומר? היום. ממש היום יש לכם הולדת. איזה כיף, אני מבין שאת ממש אוהבת את ספיידרמן, נכון? כן. אמא, הבאנו לך חוגה של ספיידרמן כאן בפנים, שיהיה לך טעים טעים בבית, וגם את הבחור הזה, את מכירה אותו? מי זה עומר? ספרי לי, מה היה מתוכנן לחגיגת היום הולדת של עומר? היה מתוכנן מסיבה ענקית עם מלא מלא חברים ומשפחה, נכון? ואנחנו עוד נעשה אותה אחרי שהתקופה המוזרה הזאת של הקורונה תיגמר, נכון עומרי? ויש לנו מבחן שנותנים כיף לטוף, אז אם את תיתן כיף פעם ראשונה... איתן? הטוף עבר חיתוי? כן, כן, ברור. יש לנו אלכוהול ג'ל... אימא קודם, קודם כל אימא שלך. ארבע, ו... בוא ניתן לעומר לתת מכה. את מוכנה? חזק, רגע, עם כולם. 3, 4, ו... אז אני מבין שהיא מאוד אוהבת גיבורי על, נכון? מאוד אוהבת גיבורי על. מי את הכי אוהבת? מי הגיבור על האהוב עלייך? ספיידרמן. יופי, אנחנו מקווים שהצלחנו לעשות לך קצת שמח. ספיידרמן, הגיבור על קוגומלו. נכון, את אוהבת את קוגומלו? אז אני הכנתי לה כפיים עם הרגליים, את מוכנה בשבילך? בואו נעשה כפיים עם הרגליים לסיום. ואחרי זה יש גם מתנה בשבילך. יאללה, קדימה. שימו לב. כך. וואו. פעים עם הרגליים, כפיים בלי ידיים. הנה רגע, רק נביא את המתנות המקסימות האלה. שהיא בבית, באמת, אני עושה איזה 100 ברכות ביום לילדים שיש להם יום הולדת, וזה מרגש לראות אותך, עומר. אז הבאתי לך בובה של קוגומלו. מה אומרים? תודה, שישי וואווה, והבאתי לך תחפושת של קוגומלו. איזה כיף. תתלבשי ותשלחי לי. עומר, שיהיה לך המון המון מזל טוב, אנחנו נפגוש אותך בגיל 5, בסדר? בגיל 5 אנחנו נעשה לך מסיבה מאוד מאוד גדולה, ויהיה ממש כיף, וכל המשפחה תבוא, בסדר? וגם את כל הילדים שיש להם יום הולדת והם בבית, אל תדאגו, זה עובר, וגם אנחנו אוהבים אתכם, תשלחו לנו, נשלח לכם ברכות. ברזיל חציל וראש של פיל, ביי! ברזיל חציל וראש של פיל! ברזיל חציל וראש של פיל! תודה רבה, פז וקוגומלו, תודה רבה. מה הבעיה עכשיו שהרם סמסם, הרם סמסם, ליווי הראש, סוף התוכנית. תגידו, ראיתם איזה יופי הנוף של הקורונה, הנוף הטלוויזיה?